בכתבה של אמיר גרד. טוב, אנחנו ממשיכים פחות או יותר במה שהמשכנו מקודם, התחלנו מקודם במזווית אחרת, הפיוס הפלסטיני, שאנחנו מתעסקים פה כל כך הרבה לאחרונה. דוקטור דקלה כהן מהאוניברסיטה העברית, ערב טוב לך. מצוין. יש סיכוי לפיוס הזה? קשה לדעת בשלב זה. מי ששפך מים צונני ממש לאחרונה היה כמובן ג'ייסון גרינבלט, עם המסר המאוד מרגיע לצד החמאסניקי של המשוואה, כשהוא אמר שלמעשה דרושה פה הכרה במדינת ישראל. צידד בצד הישראלי. משהו לאו מוחלט מבחינת החמאס. כן. וכמובן גם כן התפרקות מן הנשק. שתי נקודות שהן מרכזיות ביותר ובעייתיות ביותר בראייה החמאסניקית. כן, אבל זה מתקדם בינתיים. אמיר, יש הרי מתווה, נכון, לכל העניין הזה. הוא מתקדם בינתיים על פי התכנון המקורי הקיים? לכאורה כן. כן. ופה באמת אני רוצה להביא את זווית... אבל השבוע נשמע הרבה טענות של החמאס שהם לא מקבלים את מה שנדרש. נכון, אנחנו שומעים טענות וחצי טענות מכל מיני בכירים בעילום שהם לרוב, וזה בדיוק הסימן שיש התרחשויות מאחורי הקלעים. מה שקורה זה למעשה, הרבה מן הבכירים עכשיו, כמו ששמענו ממש במבזקים האחרונים, מתחילים לעשות כל מיני תיקוסי עצה. ראינו את סלח אל-ערורי נוסע לטהרן. הדברים הם לא מקריים, זה הכל באותו קונטקסט, המון התייעצויות, מה אנחנו עושים הלאה. זווית הראייה המיוחדת שלי אומרת שצריך לבדוק את הדברים לאורך כל העשור האחרון. דהיינו, להידרש אל הטקסטים של הסכמי הפיוס שהיו החל מ-2007 ועד עכשיו שלא ממש. שלא יצאו לפועל כמובן. שלא יצאו לפועל, ולנסות לבדוק האם יש כאן קו מצד אחד פיוס, או מן הצד השני איזושהי התבדלות, איזשהו מצב של דווקא התפזרות יתר. כן. השלב הבא לפי התכנון המקורי אמור להיות השלב של פגישת כלל הפלגים. כן. לגבי התאריכים, יש לנו שני תאריכים רלוונטיים. האחד אומר בנוסח אחד של ההסכם האחרון מה-12 באוקטובר, 14 בנובמבר. הנוסח השני אומר 21 בנובמבר, זה די קרוב, זה שבוע ימים כולו בין שני התאריכים הללו. אז את אומרת שתוך חודש פחות או יותר נדע עד כמה הדברים נוהים? אנחנו נדע לאן הרוחות נושבות. בסביבות שלהי נובמבר להערכתי הזהירה, כשתאריך היעד, שימו לב, של הקמת ממשלת האחדות, הוא ה-1 בדצמבר 17. תגידי, חמאס באמת יקבל מרות, זאת אומרת, של הרשות הפלסטינית? יש סיכוי, זאת האמירה, השאלה אם פרקטית זה יכול לקרות. פרקטית זה יכול לקרות רק בקונסטלציות מאוד מאוד מסוימות, שכל הבכירים עכשיו מתקסים את צה... איך לגבש אותה. כן. מה שהיה לנו בנוסחים של ההסכם האחרון, של ה-12 באוקטובר, מה שהיה אצלנו שמחת תורה ואצלם שמחה אחרת, הם כבר הקדימו את המאוחר והביאו את הצהלולים ואת דברי המתיקה, בעצם אומר שיהיה פיוס כלל פלסטיני, כן. אבל פרטי הפרטים עדיין לא הוכרעו. דהיינו, אבן המחלוקת של השליטה הצבאית בעזה, עדיין לא הוכרע. תגידי, אבו מאזן מתחזק מהמהלך הזה? סביר להניח שכן. או שהוא תלוי בתוצאות של המהלך, בסופו של דבר. כל תהליך שבסופו של דבר יביא להשבת המצב לפני 2007, דהיינו לפני השתלטות... לפני הפירוד. לפני השתלטות חמאס על עזה, יחזק בהכרח. אז מה היה האינטרס של חמאס בתוך הפיוס הזה? חמאס במצב נואש. כלכלית. מדינית. הם ישות מבודדת מאוד. יתרה מכך, הסנקציות של אבו מאזן הולכות ומחריפות. אם נראה את האנשים ברצועת עזה היום, חיים הרבה פעמים בשעתיים חשמל ליום. כן, אבל החמאס לא בדיוק דואג לאנשים, הוא דואג למעמדו. החמאס דואג למעמדו, אבל רחשי הלב של העם מלמטה מתחילים לעלות. אז תגידי, אם המצב כל כך נואש, יש סיכוי שבכל זאת חמאס יכירו בישראל? לטובת הפיוס? פה זה שוב, זה אחד הלאווים הגדולים ביותר. בעצם, מה זה חמאס? חמאס זה חרקת אל מוקוומה אל איסלאמיה. תנועת ההתנגדות האיסלאמית. ההתנגדות למי? כמובן לכיבוש. זה הבסיס שלו, אתה אומר. זה הבסיס. כן. זה האלמנט המרכזי. אז גם אם הפיוס יעבוד מבחינת ישראל, זה לא יעבוד. זה אללה קרים. זאת אומרת, זה לא ידוע עדיין. כן. אבל יש פה עניין מאוד משמעותי. עכשיו, שימו לב, בשבוע הקרוב עוד התפתחות מעניינת. השבוע הקרוב, יום השנה להתנגשות בפתח שקקי. כן.
זכור לכם, לפני 22 שנה, מה שקרה הייתה התנקשות במלטה ולטה בצהרי היום. למה זה מבחן? מכיוון שכל תאריך כזה גדול בתולדות המאבק הפלסטיני נושא בחובו ריגושים, נושא בחובו עידוד ומוטיבציה לחלילה לביצוע של פיגועים. אז אנחנו צריכים לשים לב שגם השבוע הקרוב הוא שבוע רגיש במיוחד בזירה הפלסטינית. אנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון. גם בזירה הישראלית אם כך. ודאי וודאי. תודה רבה. תודה על השיחה הזאת. תודה רבה, דוקטור דקלה.